שלום לכם מעומק לב, נשמור אחד על השני, לחזק את הלב, שנזכה לחזור מהר לירושלים הקודש, בעיקר שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, שהמצב בארץ ישתפר כל כך שאתם מוכרחים לחזור לארץ מתוך שמחה, עם הרבה אושר עם א' ואושר עם עין, ותהיה לכם נחת מהילדים שלכם. התפיסה של עם ישראל היא שאנחנו כל רגע אנחנו חושבים רק על הילדים שלנו. אין עם שכל כך קשור לילדים. כמו שכתוב בתורה, דבר אל בני ישראל. הקדוש ברוך הוא, גם הוא רק מדבר על הילדים שלנו. ושלום לכם רבותיי, ומזל טוב, שהחיינו וקיימנו, שנזכה לראות בטוב ירושלים, בטוב השם, בשיבת ציון. שלום לכם.